מוריי ורבותיי, מהרגע הזה מתחיל להיות שרשרת. שרשרת שבסופה יש יהלום. אז לכן צריכים לשמוע את השיעורים מההתחלה ועד שגומרים את הושענא רבה. התהליך הולך מעכשיו עד הושענא רבה. לכן להיות בכוננות שיא. למה? צריכים לדעת איך מקבלים שנה טובה ומתוקה, איך השנה הזאת הופכת להיות השנה הכי יפה שלך בחיים. יש אפשרות לעשות את זה. ברור. אז מתחילים. עכשיו מתחילים. הרב קלים תהיה בכוננות C. א', פלא גדול על חז"ל. פלא גדול על חכמינו זיכרונם לברכה. כששאלו אותם מה זה חודש אלול, אני יודע שכתוב בפרקי אבות, ראשי תיבות, שפי תיבות, גימטריאות, זה פרפראות לחוכמה. זה לא החוכמה בעצמה. כשאתה רוצה לתת למשל משהו טוב, אתה נותן קודם כל בשר, תוספות, ואחר כך סופלה. אתם יודעים מה זה סופלה? זה הסוף שלך. כשאתה גומר את המסיבה, זה גומר עליך לגמרי. אתה לוקח את הסופלה הזה, אם עד עכשיו אכלת כל מיני רעלים, עכשיו זה גומר עליך לגמרי. סוף לי. עושה סוף לאוויר בקבע. עושה סוף לאוויר, בדיוק. שמעת? גמרנו. אז להגיד ראשי תיבות זה בסוף, זה לא בהתחלה. שואלים את חז"ל, מה זה אלול? אני לדודי ודודי לי. הלו, מה זה? הכנה ליום הדין זה ראשי תיבות? ספי תיבות 40? 40 יום? שמעת? וכולם התלבשו על הראשי תיבות, השתבח שמו לעד, ונהיה אלול כולו מלא בראשי תיבות. עם מי שאתה מדבר, אומר לך, אלול זה ראשי תיבות. אתה בא לליטאי, אומר לך, אלול, אוי ואבוי, לא מתחתנים. אלול ראשי תיבות, אין להתארס ואין להתחתן. והחסידים, מה אומרים החסידים? מה? זה הזמן של החתונות, בתולה. מתחתנים. שאלה נשארים בתולה או... קודם כל, ככה מתחילים. תתחיל נכון, אחר כך נראה מה יהיה. שמעת? זו הנקודה. אז קודם כל, זה מה שאומר הליטאי לחסיד, איך אתה מתחתן? הרי אלול ראשי תיבות, אין להתחתן ואין להתארס. אמר לו, אדוני, אלול ראשי תיבות, אתה ליטאי ואני לא. בעיה למצוא ראשי תיבות? אין שום בעיה. שאלה, מה זה רוצה להגיד לי? אז מוריי ורבותיי, אנחנו מתחילים תהליך לאט לאט עד שנוכל להגיע לראש השנה ולקבל שנה טובה ומתוקה. התהליך מתחיל היום. מה זה אלול? תשרי, מי יודע מה זה תשרי? פירוש המילים, תשרי. זה מילים, מאיפה הגיעו המילים האלה של החודשים? מאיפה זה בא? המילים הגיעו מעזרא הסופר, שהוא עלה מבבל, והביא איתו את השמות של החודשים. תשרי זה מלשון תשורה. תשרי זה לשון תהיה שרוי. בן אדם שרוי בחמוצים, זהו. העולם נברא בתשרי,
יום בלילה לא ישבוטו. קיץ, חורף, סתיו, אוויר, הכל מסתובב, אתה שרוי, יושב, שוקד על השמרים, הכל טבעי, הכל רגיל, הכל בסדר, העולם נברא. ניסן זה חודש שמראה שיש ניסים, לא תהיה שרוי. זה ראש השנה לנו, אנחנו בראש השנה של ניסן. רק ניסים ונפלאות, רק מעל הטבע, אין טבע. עולים מעל. כל חודש יש לו את הפירוש שלו. מה הפירוש המילה אלול? לא תוכל להיכנס לחודש אלול לפני שתדע קודם כל מה המהות שלו. מה זה אלול? פירוש המילה אלול, הפירוש. האם קראתם פעם פרשת שלח לך אנשים? מה כתוב שם? ויתורו את הארץ. אומר התרגום איך? ויעללון ית ארעה. ויעללון. לא, עם א', עללון. יש לך שם הזה? חומש לידך? תסתכל. יש לך לידך חומש? תקרא. אלול זה לחפש. חפש. אני רוצה להתחיל לחפש. את מי לחפש? אלול, אני צריך תהליך של חזרה בתשובה כדי שאלוקים יכפר לי על הכל ושאני אגיע איתו לראש השנה. ובראש השנה אני נקי לגמרי, וכשאני נקי, מה יקרה? תקבל שנה חדשה. הנה, תקרא, תקרא. תקרא, מה אומר התרגום? עללון ית ארעה. אתה יכול על התרגום? אתה לא יכול עליו. אלול זה לחפש. זה קודם כל הפירוש המילה אלול. סליחה, מה נאבד לך שאתה מחפש? מה נאבד לך? מה נאבד לי? היה טעויות, היה חורבן בתשעה באב. קיבלנו מכות. אחרי המכות אנחנו קמים עכשיו. אחרי שאתה קם מכל המכות, ראית מה גרמו לך עוונות, מה אתה הולך לעשות עכשיו? נחפשה דרכינו ונחקורה. אתם זוכרים מה הרב עובדיה יוסף אומר על המינים ונחקורה? נחקורה, קורת הנוח. זאת אומרת, נחפשה דרכינו. אני חייב לחפש דרך איך חוזרים הביתה. קיבלת מכות, יצאת לגלות, כל המכות היו עלינו, עכשיו צריכים לחפש דרך חזרה הביתה. נחפשה דרכינו. בוא נחפש את הדרך. רוצים להגיע הביתה. איזה דרך? כשהקדוש ברוך הוא היה איתך ביחד במעמד הר סיני, איך היינו? באיזה מצב היינו עם הקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני? פנים בפנים. דיבר השם עמכם. מה זה? פנים בפנים. הפנים שלי מול הפנים של מי? של השם, נכון? מה עשינו? א', מה עשינו א'? הפכנו את הפנים. ב', התרחקנו. אנחנו חייבים עכשיו מה לעשות? איפה שנמצאים רחוק? אה?
לחפש את הדרך, איך חוזרים ל... שמעתם? זה התהליך. ברחת, הסתובבת, סובב את הפנים, תחזור. נחפש את דרכנו. מה זה נחפש את דרכנו? איפה הדרך שחוזרים הביתה? שמעת? קודם דרך לחזרה. אתה חייב דרך חזרה להגיע הביתה. נחפש את דרכנו. ונחקורה. הלו, יש כאלה חוזרים בתשובה, הולכים לאזור אחר. אלא תפסו דרך לא נכונה. צריך לדעת את הדרך הנכונה, איך להגיע אל השם. נחפש את דרכנו ונחקורה, ונשובה עד השם. אתה צריך לחזור ל... מי זוכר למה? פנים בפנים. זה יתחיל ביום כיפור. מה כתוב שמה? כי ביום הזה יכפר עליכם. לתאר אתכם מכל חטאותיכם, הרב קלימי, לתאר אתכם מכל חטאותיכם לפני? לפני השם תתהרו. הופכים להיות איפה? לפני השם בתערה. מה יביא לך דבר זה? שבסוכות מה תגיד? וסמכתם? וסמכתם? לפני. שימו לב. תאריך זה לחזור לפנים של הקדוש ברוך הוא. איך עושים את התהליך הזה? שמעתם? זה הושע הנביא אומר פסוק. שאלו אותו, תגיד לי, איך חוזרים אל השם? איך מגיעים לקדוש ברוך הוא בחזרה פנים בפנים? ואז הושע אמר פסוק. איך הולכים אחרי השם כדי להגיע אליו? מי זוכר את הפסוק? אחרי אדוני ילכו כאריה ישאג. שמעתם? מי יודע מה שפה תיבות? אחרי אדוני ילכו כאריה. שפה תיבות. משעד. דוד ביטון. יוסף בוזגלו. אפשר להגיד הרבה דברים, לא בעיה. ניחושים גם לי יש. מה שפה תיבות? אחרי, מה? יוד, יוד כבבקה. כן. לא, לא, לא. מה שכתוב. אחרי יוד. השם, היי. ילכו וב. כאריה, היי. זה בשפה תיבות, כאילו, אחרי השם ילכו. אני רוצה ללכת אחרי השם. איך אני מגיע אליו? אז מה הוא נתן עצה? מה העצה? איך ללכת? עכשיו אמרתי. אחרי השם ילכו כמו מה? כאריה. אתה צריך לדעת כדי ללכת לפני השם, קודם כל אריה. איזה חודש זה אריה? אב. אתה רוצה להתחיל עבודת השם? תתחיל מחודש אב, לא מאלול. תתחיל עם האריה. שמעת? אחר כך, אלול זה בתולה. אבל קודם כל תתחיל עם האריה. אם אתה תלך כמו אריה, אלוקים יגיד לך, אני מתחתן איתך כמו עם בתולה, לא עם גרושה. מה שהיה, מת. לא רוצה לשמוע כלום מה שהיה. אני רוצה אותך בתולה. רוצה אותך נקי לגמרי. ולכן, אומרים חזר רומזים את זה באיזה מילים? איך חזר רומזים את זה? איך אחרי ארי ולא אחרי אישה? מה הפירוש של רב קלימי? אחרי ארי ולא אחרי אישה, מה הפירוש? אחרי ארי, עדיף לך לחזור בתשובה. תקשיב טוב. עדיף לך לחזור בתשובה אחרי ארי. אחרי ארי.
מתי? בחודש אב, שזה חודש אריה. ולא אחרי אישה. אל תחפש את אלול, שזה אישה בתולה. אל תחכה לאלול. זאת אומרת, בזמן של האריה. ברור. עכשיו. יפה. אריה ראשי תיבות. אלול. ראש השנה. יום כיפור. הושענא רבה. זה התהליך של התשובה. תסתכל על האריה, תלמד ממנו איך הולכים, איך מגיעים למטרה הזאת. מה יש ללמוד מהאריה? מה התכונה החזקה של האריה? לא פוחד, הרב. מישהו ראה פעם אריה רץ אחרי זברה, כן או לא? הלוויה, לא אריה. הלוויה עושה את העבודה. נכון, הלוויה. במציאות לא ראיתי, אבל ראיתי סרטון. סרטון. מה זאת אומרת? יש, אתה רואה הרבה זברות מסביב, ואריה רץ. אבל יש הרבה. לאן הוא ילך? הכי קרוב. הוא מתמקד על זברה אחת. כל השאר עוברים לידו, לא מעניינים אותו. מי שראה את זה רואה. אתה רואה שהוא רץ, והרבה זברות פה, הוא לא מעניין אותם. יש לי אחת שמה, לשם אני הולך. ולכן הוא מצליח לתפוס אותה בסוף. כי זה מה שמעניין אותו. יש לי מטרה, ואני הולך לקראת המטרה, ולא רואה מסביב כלום. מי שכל פעם הולך אחרי משהו, הוא יתפוס משהו? לא. לקנבות. שום דבר לא יתפוס. אריה חדור למטרה שלו. אתה הולך, אתה צריך לדעת, להגיע למטרה בצורה מסודרת, שלא יהיה טעויות. כן? אתם רואים מה זה? כמה צריך להודות לשם שהבטריה יש חרונית? ארבע שעות, 14,000 פעמים. אתה ממשיך ללכת. אהלן משה, אהלן דוד. הלו. עכשיו מה שקורה שם בפנים. לא יאומן. עכשיו תקשיב טוב. תגיד לי, אני רוצה לחפש את השם. קיבלתי מכה. מה אני צריך לעשות כדי להתחיל לחפש את השם? האם אני צריך קודם כל לרצות, או אני יכול לחפש גם בלי לרצות? מה אתם אומרים? אם הרצון שלך לא עובד קודם, הלו, אני רוצה לחפש את השם. יפה, עכשיו תתחיל. אבל קודם רצון. אם אין לך רצון, אתה לא יכול לחפש את השם. מה שווה חודש אלול, שזה חיפוש, אם אין לך לפני כן רצון, מתי יבוא לי הרצון? מי יודע? איזה חודש אחראי על הרצון? אלול זה המעשה. זה הולך לחפש. חודש אב, כמו שאמרנו קודם. חודש אב. למה חודש אב הוא אחראי על הרצון שלך? מי יודע מה פירוש המילה אב בלשון הקודש? הוא האבא של כל החודשים. אז הוא האבא, אז יש לו את ההשפעה ל... יפה, זה לשון אבא, נכון? אבל מהמילים, אב. אלול גם. זה ראשי תיבות, מה שאתה אומר. הפירוש המילה בלשון הקודש, אב. בלשון הקודש. לא פגשתם בתורה את זה? מה הפירוש המילה, לא יובה השם סלוח לו? מה הפירוש המילה, ולא אבה השם אלוקיך לשמוע לבלעם? לא רצה. אבה זה? לא רצה. רצון. לא יובה השם, לא ירצה השם לסלוח לו. אז מה זה אב?
הרצון. הרצון. לכן זה א' ב', זה ההתחלה שלך. אתה לא יכול להתחיל חודש אלול אם אין לך רצון בכלל לחזור. רצון זה אותיות צינור. זה הצינור שדרכו מגיעים קודם כל. אתה רוצה להגיע לחודש אלול? מי יודע כמה ימים אתה מתחיל לקבל עד שאתה מגיע לרצון? ראש השנה עד הושענא רבה. כמה ימים זה? 51 ימים. זה העבודה שלך שצריכה להתחיל להיות עבודה אמיתית. אלול זה הכנה. ראש השנה זה להתחיל לקבל סריות של הדברים. מראש השנה עד הושענא רבה. מה אמרנו שהפסוק מלמד אותנו איך הולכים אחרי השם? אחרי השם ילכו כאריה. אמרנו שפי תיבות? יודקי בבקי. ככה הולכים אחרי השם, כמו אריה. אלול, ראש השנה, יום כיפור, הושענא רבה. עכשיו, כמה ימים? אמרת לי את כל זה, כמה ימים זה? נא. כמה זה ראשי תיבות? כמה זה גימטריה? אחרי. א', א', 219. לא, האות א' הראשונה, אמרנו שפי תיבות י' כבבקה, נכון? עכשיו, האות הראשונה זה א', כמה זה במספר? אחד, אחרי, השם, כמה עכשיו עוד? לא, ראשי תיבות. ראשי תיבות של המילה אחרי השם ילכו כאריה ישאג. א' זה אחד, זה אחרי. אחר כך השם. לא, לא, איזה שם השם איך מתחיל? יוד, עשר. יש לנו כבר? 11 ביד. נכון? אחרי השם ילכו. עוד יוד כמה יש לנו? 21. כאריה. 41, ישאג. 51. זה בדיוק הימים שאתה מתחיל לעשות את התהליך. זה משעוד בטון ודוד בוזגלו, שניהם ביחד. זה שנים אני יושב על זה, זה לא אני בא לתת שיעור ככה. זה עד שישבתי להגיע לדברים האלה לקח לי המון שנים. זה מקורי כאילו, זה לא לקוח מ... לא, זה סיעת הדשמיה שהשם נותן. לא, כשאתה מכין את ההרצאה ואתה רואה את הדברים ממול ואתה יודע את התהליך, אז כבר התהליך נכנס לך בתוך המילים. אתה רואה את זה בתוך המילים, נהיה סיעתא דשמיא. ולכן זה אב אלול. אלול זה לחפש. את מי אתה רוצה לחפש? לחפש את הקדוש ברוך הוא. איך מחפשים את הקדוש ברוך הוא? חז"ל אומרים ראשי תיבות, אני לדודי, אני הולך לחפש את מי? את הדוד. ואז מה הדוד יעשה? גם הוא יחפש אותי. תחפש אותי, אני אחפש אותך. תחפש אותי במובן החיובי. או, לא הכוונה, כמו שאומרים היום בסלנג, אני עוד אחפש אותך. כמו שאישה מחפשת את בעלה. שמעת? שמעת מה שאני אומר? או, מה? אנחנו כל הזמן לפני חודש שלו צריכים להכין את עצמנו. זה נראה כאילו כמו הצגה. או שאנחנו רצינים כל השנה ואנחנו חושבים את הקדוש ברוך הוא כל השנה, או שאנחנו לא. שמעת מה שהוא אומר? שמעת מה שהוא אומר עכשיו? תראה מה זה אומר הקדוש ברוך הוא. היה בחוץ לארץ, באיטליה. איטליה לא שולחים מהעירייה לטטות את הרחוב. אתה צריך לטטות את הרחוב. אם מגיע פקח לראות אם אתם מטטים את הרחוב, השכונה שלכם חייבת לטטות את הרחוב. אז כל שכונה מטטה את הרחוב שלה. לפחות
אה? פחות מארנונה. 800 שקל. אבל יש פקח רואה אם אתה עושה את זה. אז היהודים יש להם פטנטים. יש להם בשכונה, עשו מצלמה בתחילת השכונה, כשהמצלמה מצלמת את הפקח, ההוא שנמצא בדירה הראשונה, נותן שריקה, כל הרחוב שומע, כולם מצלמים עם המטטה. כן, כן, אנחנו מטטים, אנחנו באמצע הטיטוי. אומר הקדוש ברוך הוא, כל השנה אתה מלוכלך בעבירות. אבל אני שורק לך שריקה, אני נמצא בתחילת הרחוב. שורק לך, אלול! מספיק שתצא, תראה לי קודם כל שאתה... אני יודע שאתה חרוות, אני יודע שאתה כל השנה כולה, אני מכיר אותך. אבל לפחות תרגיש שאני מגיע. לפחות תרגיש שהפקח מגיע. אם אתה מרגיש שהפקח מגיע, אומר הקדוש, אני מכיר את ההצגות שלך לא מהיום. אבל לפחות אתה מראה לי שאתה זז משהו, שאתה לפחות כאילו לא הלכת לגמרי הביתה, לא נרדמת לגמרי. הבנתם? הרי מה הפטנט שלנו? לא שמעתם שזה אחד הדברים הכי מצחיקים בעולם, זה סליחות? סליחות הכי מצחיק בעולם. אתה בא לבקש סליחה, נכון? זה חיים או מוות, לא? איך אתה מבקש סליחה? חטאנו לפניך, רחם עלינו. נכון? ואיך אנחנו מבקשים? חטאנו לפניך. אה? היי, אליך מוני נסעתי. מרומי מרומים. תגיד לי, מה אתה עושה? צחוק? כן, יש לנו שרים. כן, אבל כל הספרדים שרים. השתגעו הספרדים האלה. בוא הנה, זה סליחות, מה אתה עושה לי שירים? אז אחד שאל אותי פעם, בחוץ לארץ. מה זה השירים האלה? ככה מבקשים סליחה? אמרתי לו, רק ככה. אומר לי, תוכיח לי. תוכיח לי שזה נכון. אמרתי לו, תקשיב טוב, ידידי היקר. היה פעם מלך שהבן שלו השתגע. השתגע לו הילד. חיפש מי שיכול לרפות אותו. כולם לא יודעים. שמע שבסין, בסין יש איזה סיני אחד עם עיניים עד האוזניים. אתה לא יודע אם הוא ער או ישן. אומר שהוא יכול? הוא יכול לרפות הילד? אבל זה עולה 100,000 דולר כל חודש. המלך יש לו כסף, שלח אותו. הוא עבד עם הילד, 3 חודשים נהיה בריא. הילד שולח מכתב לאבא, אבא תבוא תיקח אותי, אני בריא. אמר לפרופסור, תעשה טובה, שלח את המכתב הזה לאבא שלי. הוא קרא את המכתב, אמר מה פתאום שאני אשלח אותו? אם אני אשלח אותו, יפסיק כל חודש מה? 100,000 דולר. זרק אותו לפח. אומר, למה אבא לא עונה לי? הוא יענה, יענה. עוד חודש, עוד חודש. אחרי 5 חודשים הילד קלט. שהבן אדם חרוות. זורק לו את המכתבים. אמר, אני אעשה פטנט, אני כבר חכם. כתב, אבא, תבוא, תיקח אותי. אני בריא. יש פה הפרופסור הזה עושה עניינים. וקשקש על זה קשקושים. טק, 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 טק. אתה יכול לשלוח את המכתב הזה לאבא שלי? הפרופסור רואה, בטח, עכשיו אני שולח, שם בול, בוא תראה איך אני שולח. למה? אמר אבא יראה את זה, מה יגיד? הבן אדם עוד מקושקש? תראה את זה מקושקש, עוד, עד שיהיה בריא. שלח את המכתב, אבא פותח, המלך. וואי, איזה ילד, מה, הוא עוד לא נהיה בריא, מה הולך כאן? יאוולק, והוא בוכה, בוכה ומסתכל, מסכן הילד. ופתאום הוא מראה, רואה מתחת לקשקוש, כתוב משהו. ואז הוא קולט את המילים, אבא, אני בריא, תבוא, תיקח אותי, לקח מטוס. מהר חטף את הבן שלו. אנחנו כל השנה כולה שולחים לקדוש ברוך הוא מכתבים.
סלח לנו, תעשה לנו, השטן אומר, הופ! אי אפשר לשלוח את המכתב הזה. אתה מלא לשון הרע, אתה מלא זה, שום דבר. לא שולחים. באלול עושים עליו פטנט. מה? עושים לו קשקושים. שרים, חתן, סלח, שלח את זה לקדוש ברוך הוא, אומרת, זה אני שולח. בטח שאני אשלח, יראה שאתם קושקשים. מה, אתם משוגעים, מתחילים לשיר? זה נקרא סליחות? שרים לשירים? את זה אני שולח לשם. והשם לוקח את המנגינות, את כל השירים האלה, ומסתכל ורואה את המילים. חתנו לפניך, רחם עלינו, אדון הסליחות, בוחן לבבות, גולה עמוקות. איי, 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 איי. ככה? ואז הוא בא. שמעת? זכור את זה טוב טוב. כשהלב פועל, בדיוק. זה מהלב, לא סתם... אומר הקדוש ברוך הוא, אני מכיר את המחלות שלכם. שהלב שלכם גמור. אני מקבל אתכם איך שאתם. הרי לכאורה, מה אתה עושה עם הלב? חפץ חיים הלך למישהו לשאול אותו, תגיד לי, איך העבודה? אומר לו, כבוד הרב, אני מוכר חיטה, אתה יודע איזה בלגן זה? כל אחד בא אומר לי, אדוני, לא חיטה עם תולעים. תן לי חיטה בלי תולעים. טוב, אולי קנה שק, למה לא? פותח לו שק חדש. ממנו הוא לוקח, בודק, לא, תביא שק אחר. כבוד הרב, אני פותח שקים סתם. עד שקונים, פרנסה קשה. ופתאום התחילה מלחמת העולם הראשונה. ואז החפץ חיים בא אליו. מה הנה, איך הפרנסה? אומר לו, כבוד הרב, תבוא אחר כך. כמה שקים אתה צריך? שש, כך, קטע שבע. כבוד הרב, תבוא אחר כך. שח, כבוד הרב, תבוא אחר כך. הופ, הופ. נגמר כל הסחורה. אומר לו, איך הפרנסה? אומר לו, הלוואי כל יום מלחמה. אומר לו, למה? אומר, מי מסתכל תולעים? מי מסתכל? תביא עם התולעים. אמר החפץ חיים, כשהיה פעם, בזמן האמוראים, התנאים, הסבוראים, הגאונים, כל מצווה שהיו עושים, בוא'נה, בוא'נה, בוא נבדוק אותה כמה תולעים יש בה. יש לך אינטרסים, יש לך זה, זה לא היה מכל הלב, זה היה ככה, היום, לפני ביאת המשיח, מלחמה, מלחמה יש. קודם כל הוא רוצה להביא את המשיח, לכן הוא אומר, תביא משהו, תביא, מהלב, לא מהלב, תביא קודם כל. יש בזה תולעים, יש בזה אינטרסים. אתה הולך, נותן שיעור, מקבל משכורת, תביא, תביא הכל. למה? מה? אם יש עכברים, יש הכל. מה זאת אומרת עכברים? רוצה לשמוע משהו מדהים? מישהו אומר לי, איך אתה הולך להחזיר בתשובה אנשים? אתה לא מתבייש? אתה חזרת בתשובה בכלל? מה אתה הולך להחזיר בתשובה אנשים? אתה חזרת? אתה יודע עוד כמה יש לך לעשות בשביל לחזור? אמרתי לו, אדוני, תקשיב, יש לי שאלה. בית נשרף, אין מים. יש פה רק בריכה מלאה בביוב. מים לוכלכים, תכבה את האש שלו. מים לוכלכים? אמרתי לו, אדוני, כשיש שריפה, מכבים גם עם מים לוכלכים. שצריכים להחזיר בתשובה את עם ישראל כמה שיותר מהר, לכבות את השריפה של היצר הרע, מכבים גם עם ביוב כמוני. גם כמוני הולך לכבות. למה? תביא ביוב, תביא הכל, רק תכבה את השריפה כבר. הבנת? לכן, עושים עם הכל, מכבים עם הכל, רק תעשה לפחות משהו. אל תשב בתוך הלול. זה חודש אלול. אל תשב בלול. תמשיך לדגור על הביצים, אולי צריך איזה אפרוח. הבנת? זה קודם כל אלול. למה יש בו כוח של חזרה בתשובה בחודש אלול? למה דווקא בחודש אלול יש כוח של חזרה בתשובה? הרב קלימי, חשבת על זה? המלך בשדה. מה? המלך בשדה. בסדר, נו. זה שמעתם? כאילו זה הפירוש לחפש, בארמית. לחפש? יפה. נו. נו. למה יש לו כוח? למה יש לו כוח?
רבנו 40 יום, השם אמר למשה. למה יש לו כוח להביא אותך לראש השנה לקבל שנה טובה מתוקה? קודם כל תגידו לי, כל העולם נברא בשביל מי? בשביל האדם הראשון או בשביל החיות? מתי הוא נברא? יום שישי, בראש השנה. מתי נברא העולם? בשביל מי נברא העולם? זאת אומרת באלול, זה כוח של הכנה לקראת התכלית. סתם נברא העולם באלול? אתה עושה כוננות לבריאה חדשה, ואז אתה מקבל ויפח באפיו נשמת חיים, ויהיה האדם לנפש חיה, מקבל שנה טובה ומתוקה. אבל אתה צריך לברוא, לבנות את העולם. זה א', ב', מי זוכר מה כתוב בתורה על המילה שישי? הלו! איך? נכון, מה כתוב על המילה שישי? על יום שישי מה כתוב? והכינו, והיה ביום השישי, והכינו את אשר יביאו, והיה משנה לחם על אשר ילקטו יום יום, ביום שישי. זה זמן של הכנה, ואם אתה עושה הכנה אתה מקבל משנה לחם, כפול. למה כפול? כי מתכוננים. איפה עוד יום שישי עושה כפול? ונתתי את ברכתי בשנה השישית, ועשת תבואה לשלושת השנים. אתה ביום שישי יכול לקבל שלוש שנים במתנה. מה החודש הראשון? ניסן. אייר, סיוון, תמוז, אב, אלול. מה אלול? שישי. שישי זה הכנה. מי שטרח בערב שבת יאכל בשבת. אתה מכין לחודש תשרי, וזה חודש של הכנות. ומי שבכוננות זוכה. לכן יש לך הזדמנות להכין, אל תשב על השמרים. שמעתם? זה נקרא חודש אלול. מה קורה? כל מעשה שאתה עושה בחודש אלול מכסה שנה שלמה. כלומר, כל יום בחודש אלול יש בתוכו 12 וחצי ימים. היום יום ראשון. אתה יכול למחוק מהשנה 12 וחצי ימים של עבירות. כל יום בחודש אלול. זה לא מתנה? למה? כי יש 12 כוחות באדם. מי יודע מהם 12 כוחות שיש באדם? שיחה, שמיעה, ראייה, מישוש, הרהור, מעשה. דיבור זה שיחה. תשמיש, שחוק, שינה. שמעתם? כל הדברים האלה, 12 כוחות יש באדם. וכל חודש נברא בו כוח אחד. הכוח של תמוז זה ראייה. ויתורו את הארץ, באיזה חודש הם הלכו? וראיתם את הארץ, איזה חודש הם הלכו? תמוז. ופגמו בראייה. חודש אב, שמיעה. וישמעו העם, ויפקו בלילה ההוא, פגמו בשמיעה. ברור. חודש אלול בספר יצירה נקרא חודש המעשה. כל מעשה שאתה עושה בחודש אלול, אתה מרוויח מתוכו שנה שלמה. כל יום 12 וחצי ימים.
ברור. עשית 12 וחצי ימים, קיבלת במתנה שנה שלמה. אתם יודעים מה הכי מצחיק בראש השנה? שהשטן מגיע עם קלסר. כל השנה כולה שלך כתובה אצלו. אתה שומע? הוא מסתכל בקלסר, 365 דפים. שמעת? אומר לו הקדוש ברוך הוא, יש לך מה להגיד על הבן אדם הזה? אני רוצה לדון אותו. אומר לו, אם אתה ריבונו של עולם רק תראה מה שכתוב פה, אתה תרצה לשרוף אותו חי. מה אתה אומר? פתח, תתחיל לדבר. פותח דף ראשון, מצוות מעשים טובים. שני, מצוות מעשים טובים. הוא לוקח את המשקפיים. זה לא יכול להיות, אני רשמתי פה עבירות. איפה הם? מעשים טובים, מצוות מעשים טובים, מצוות מעשים... הלו! אומר לו, חכה ריבונו של עולם, זה החודש הראשון, בואו נעבור הלאה. מצוות מעשים טובים. עובר על כל השנה כולה, אומר לו, תגיד לי ריבונו של עולם, מי נגע לי במחברת? מי נגע לי במחברת? אומר לו הקדוש ברוך הוא, יש חודש אחד בשנה שהוא נקרא אלול, ובחודש הזה כל יום שחוזרים בו בתשובה מוחקים 12 וחצי יום של עבירות. ולכן ידידי היקר, דע לך, אני לא יודע אם אתה ידידי היקר כל כך, אבל תדע שכל מה שיש לך במחברת זה עבודה של חודש אלול. אז מה יש לקטרג? כלום. לך לעזאזל. שמעת? אנשים לא מעריכים. מגיע חודש אלול, הוא מפספס אותו. הרשלה, הרשלה. מה עשה הרשלה? הרשלה, כבוד הרם בכבוד. אני מספר על הרשלה, כבודו ישמע את זה ו... הרשלה, נסע ברכבת, הוא רוצה להגיע לפראג. אמרו לו, אדוני, הוא רוצה להגיע לעיר בין... שהרכבת נוסעת דרכה, זאת אומרת, זה לא... זה עיר, אחד הערים שם, אני יודע איך קוראים להם שם ביידיש, בגדד. לא בגדד. הגעת לעירק. עיר שם ב... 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 פראג. אה? פראג זה העיר הגדולה, זה תחנה סופית. עד פראג יש... ורשה, נגיע ורשה. ורשה. גן ורשה. בסוף הוא יגיע לגן ורשה. צריך להגיע לוורשה. אז הוא אומר להם שם, כרטיס לוורשה, אמרו לו, אדוני, מה זה ורשה? זה עיר שלא מכירים אותה. אמר לו, אחד תקנה כרטיס לפראג, והרכבת תגע לוורשה, תירד. אין בעיה. קנה כרטיס לפראג. עולה, פוגש אותו הכרטיסן. הרשלה לאן? אמר לו, לוורשה. אמר לו, אבל כתוב לך ליפול לפראג. אמר לו, נכון. אני בדרך יורד בוורשה. אמר לו, טיפס, זה אקספרס. זה לא עוצר בוורשה. מה? לא עוצר בוורשה. מה לא עוצר? לא עוצר בוורשה. יואו, אז מה אני אעשה? אמר לו, אל תדאג. אתה הרי חתיכת עוף. אני בריון, נכון? מתי שנגיע לוורשה, הרכבת מאיטה את המהירות. היא חייבת להאיט ל-50. למה זה רציף? היא לא תעצור. אבל היא מאיטה, כשהיא מאיטה, אני תופס אותך מכאן, מוציא אותך, ואתה עושה הרבה עם הרגליים ככה. הופ, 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 אני עוזב אותך, ואתה תהיה בוורשה. אומר לו, איך לא חשבתי על זה? תפס אותו, הרשלה, קדימה, הופ, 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 הופ. הוא ממשיך עכשיו מחוק האנרציה, אתה רץ, הוא עדיין לא. ועובר קרון ועוד קרון, בסוף הקרון היה איזה בריון. אמר, מסכן הרשלה, מנסה להשיג את הרכבת, והוא לא מצליח. אני אעזור לו. הוציא את היד, הופ! הכניס אותו בחזרה לרכבת. תגידו עכשיו, הוא היה בוורשה או לא היה בוורשה? הוא היה. היה ולא היה. יש אנשים, הקדוש ברוך הוא שם אותם בעולם הזה. מה הם עושים? מרביצים ריצה.
עד מתי? הופ, לוקחים. מה עשית? כלום. פספס. שם אותך בחודש אלול. יש לך חודש ימים, תעצור. תעשה חשבון, תעשה משהו, תתחיל לזוז משהו. הופ, הוא רץ. איפה הימים הנוראים? עברו. לא רצים. עוצרים ועושים חשבון. כבוד הרב חבוד.